פרשיות האלה, פרשיות האבות הקדושים. פסוק אומר, הביטו אל צור חוצבתם ואל מקבת בור נוקרתם. הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם. הפסוק כאן אומר לנו דבר גדול מאוד. אומר הנביא ישעיה, הביטו אל צור חוצבתם. זה לא מאיזה גנים אתם, מה הייחוס שלכם, מה ההיסטוריה שלכם, מה השורש הרוחני שלכם. תביטו מאיזה שורש רוחני אתם נוצרתם. ואז אתם תקבלו את הכוח להאמין בעצמכם, לאיזה דרגות אתם יכולים להגיע, מכיוון שהענפים הם תמיד כדוגמת השורשים. אנחנו מזכירים את האבות הקדושים כל יום, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב. אלה השורשים שלנו, ואנחנו ענפים של אותם שורשים. אדם יש לו פועל, עובד טוב, עבד טוב, ממש נותן את כל כולו לאדונו, כל נפשו, כל מאודו, כל זמנו, שנתו, ממש מקדיש, מקדש ומעריץ את אדונו, נותן מוסר עבודה לכולם, להיות כולם נאמנים לאדון. האדון אומר לו, תשמע, אני רוצה להבטיח לך הבטחה. אתה עבד כל כך נאמן, אתה עבד כל כך טוב, רוצה הבטחה להבטיח לך. שאני לא אפסיק את הקשר שלי לא רק איתך, אלא גם לא עם זרעך. הבנים שלך הקטנים שיגדלו או שיוולדו, גם אותם. אני אכניס פה לעסק, אני אעשה אותם שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, גדל אותם, רומם אותם, אכניס אותם לפני ולפנים, אכניס אותם לתוך העסקים הסודיים שלי ביותר, כי מרוב שאני אוהב אותך, אני רוצה לסגור הבטחה גם לילדים שלך. מתבונן, האדם הזה עשה צעד נבון או לא נבון? בוודאי עשה צעד טיפשי ביותר. איך אתה יודע מה היו הילדים של הבן אדם הזה? היו גנבים, רמאים, שקרנים, נוכלים. איך אתה מבטיח לבן אדם? אתה אומר לו שאנחנו ידידים כל כך טובים, אז אני מבטיח לך שהקשר שלי לא ימוש מהילדים שלך. אתה יודע, הילדים שלו, אתה מבטיח דברים כאלה. זה טיפשי לעשות דבר כזה. אברהם אבינו היה אוהבו של הקדוש ברוך הוא, אהובו שלו. מצאת את לבבו נאמן לפניך. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני קוראת ברית איתך ועם זרעך אחריך. איך כתוב שם בפסוקים? ביום ההוא קראת השם עם אברהם ברית לאמור, לזרעך נתתי את הארץ הזאת. ואחר כך כתוב גם במילה, והקימותי את בריתי ביני וביניך, ובין זרעך אחריך לדורותיו לברית עולם, להיות לך לאלוקים זרעך אחריך, ונתתי לזרעך אחריך את ארץ מגוריך. זאת בריתי אשר תשמרו, ובין זרעך אחריך וכו' וכו'. הרבה הרבה פסוקים שהקדוש ברוך הוא קורא ברית עם זרעו של אברהם. אבל התשובה פשוטה. אפשר לדמות את הקדוש ברוך הוא לבשר ודם? ודאי שבשר ודם שעושה צעד כזה זה טיפשי. אתה יודע עם מי אתה מתעסק? אתה יודע מי ייפול לך בידיים? אבל הקדוש ברוך הוא יודע מי היו האבות הקדושים. יודע מי היו השורשים. מכיוון שהקדוש ברוך הוא יודע מי היו השורשים, יודע מי יהיו ענפים. תראו מה שכותב רב חיים מוולוז'ין בספרו רוח חיים. כותב דבר נפלא. מתהל. אומר בנפש, ברוח חיים, כי כמה מידות שהצדיק טרח ויגע להשיגם. מידות. מידות טובות. שהצדיק טרח ויגע להשיגם. לבניו אחריו הם כמו טבע מוטבע. בשביל הבנים שלו שיבואו זה כמו טבע מוטבע. ובקצת יגיעה יגיעו לזה.
גם בקצת עמל, בקצת יגיעה, יוכלו הילדים להגיע למידות שהאבא טרח ויגע להם. כמו שנראה בחוש, נותן לזה דוגמה, רבים מעמי הארץ, שביהודים מוסרים את עצמם על קידוש השם, והוא מוטבע בנפשותנו, מאיפה? כמו שמעיד הגאון יעבץ, הוא אומר, ממגורשי ספרד אני, ואני מעיד, שעיני ראתה ולא זר, הכיצד נשים מעמי הארץ, מסרו נפשם על קידוש השם, באהבה, בשמחה, אנשים פשוטים. אומר הגאון רב חיים וולוז'ין, מניין הכוח הזה? אז הוא אומר, הוא מוטבע בנפשותנו מאברהם, אבינו שמסר נפשו לאור כסדים על אמונתו. התופעה הזו, המסירות נפש הזו, שעם ישראל מוסר נפשו על קידוש השם, זה מהשורש. אברהם אבינו שמסר נפשו על קידוש השם. וכן כל העשרה ניסיונות היו להישיר הדרך לפנינו. כל העשרה הניסיונות שנתנסה אברהם אבינו, זה היה על מנת ליישר את הדרך לפנינו, כמו שכותב הרב, שבקצת יגיעה נוכל להגיע למה שהגיע אברהם אבינו עם הרבה עמל והרבה תורה. וכן, הוא מביא עוד דוגמה, התעוררות האדם פתאום ללכת לארץ הקדושה. יש לאדם רצון, השתוקקות לארץ ישראל. אנחנו יודעים שהרבה יהודים, כמה השתוקקות יש להם, בפרט אלה שבגולה, כמה השתוקקות יש להם לבוא לארץ ישראל. הוא אומר, מאיפה זה? מניסיון של אברהם, לך לך, מארצך ומולדתך, אל הארץ אשר אראך, שיצא במסירות נפש לארץ ישראל. קבלת ייסורים באהבה, כל דעבדים נשמע לטעם עבדים. מאיפה הכוח הזה של עם ישראל לקבל באהבה, ולא לערער אחרי הקדוש ברוך הוא? ניסיון הרעב של אברהם אבינו, לך לך להנאתך ולטובתך, והיא רעב בארץ. וכן הלאה, כל האבות, כל אחד ואחד, המסירות נפש הייתה להם. זה בעצם לא היה רק בשבילהם. זה היה להישיר את הדרך לפנינו. כדי שאנחנו הענפים, עם ישראל, נוכל גם ללכת בדרך אבותינו. ולכן זה לא בחינם. לעולם יאמר אדם, מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי אברהם, יצחק ויעקב? זה לא שאם יהיו מעשיך אתה תהיה כמותם. אי אפשר להיות כמו האבות הקדושים. אבל עכשיו הביאור הוא נפלא. האבות הקדושים הגיעו למה שהגיעו מתוך תורה, מתוך עמה, מתוך עמל והגיעה גדולה. אצלנו זה בנקל. אבל לעולם יאמר אדם, מתי יגיעו מעשיי? כי אתה יכול להגיע. אצלך זה בנקל מתוך מה שאבותיך חרשו ויגעו ועמלו. אז במילא אדם יכול, גם אם הוא יגיע למעשה אבות, הוא לא יהיה בדרגת האבות, כי הם הגיעו לזה מתוך תורח ועמל. אבל להגיע למעשיהם, אתה כן יכול. בסוף סוף, מכיוון שסוף סוף, הם חרשו את הדרך לפניך. גם הרב מכתב אליהו, הרב דסלר, גם כן מעריך בזה, שהקידוש השם שלנו, על קידוש השם זה מחמת אבותינו שמסרו, אברהם אבינו שמסר, ההשתוקקות לארץ ישראל זה מחמת אברהם אבינו, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, כל מה שיהודי לוקח בכל כוחו, זה מה שצריכים אנחנו לזכור. האבות הקדושים היו מאוד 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 מחבבים את הקדוש ברוך הוא. עשרה ניסיונות להתנסה אברהם אבינו, ועמד בכולן, אומרת המשנה באבות, להודיע חיבתו של אברהם אבינו לפני המקום. להודיע כמה אברהם אבינו היה אוהב את השם. ומצאת את לבבו נאמן לפניך, אברהם אוהבי. וכאן האבות הקדושים לימדו אותנו את מה השם אלוקיך שואל מעמך, כי אם ליראה את השם אלוקיך. כולנו ברוך השם מאמינים. כל עם ישראל מאמינים, בני מאמינים. יש לנו אמונה, יש לנו ביטחון בשם, פחות או יותר. אבל עיקר הקושי זה שאדם יחיה את האמונה, יחיה את מציאות השם. כמו שאדם חי את המציאות הזו שיש לו אישה, יש לו ילדים. זה הרי מציאות שאדם חי איתה, על כל פסיעה, על כל שעל. איך אני משמח את הילד? מה אני קונה לילד? אם אדם יש לו איזה משהו נחמד, הוא אומר, עכשיו אני אביא את זה לילד שלי, כמה הוא ישמח. וכשהוא מביא את זה לילד, והילד שמח, כמה השמחה חוזרת אליו בחזרה, שורת היה שמח. אני אומר את המוסר הזה לעצמי, כמה לצערנו, אדם ישאל את עצמו,
כשאני בא להניח תפילין, אני מרגיש שאני נותן כאן איזה נחת רוח, משמח את הקדוש ברוך הוא כמו שאני משמח את הילד שלי. כשאדם מביא לילד שלו איזה צעצוע, כשאדם מביא לילד שלו איזה משחק, איזה ענה יש לו, איזה שמחה יש לו. שמח, שהילד שמח. זה מציאות שהוא חי אותה. אדם מביא לי בני ביתו משהו. שמח שבני ביתו שמחים. מכיוון שזה המציאות שהוא חי אותה. הוא מרגיש שזה חלק מהחיים שלי. לשמוח ולשמח. בלי לשמח, אני לא שמח. צריך לחיות את זה שאנחנו משמחים את השם. כשאתה מניח תפילין, תרגיש שאני עכשיו הולך כביכול, כביכול, לתת חיוך על פניו של הקדוש ברוך הוא. כמה זה יחזור אליי? כמה שמחה אני משמח את הקדוש ברוך הוא עכשיו? בזה שאני הולך, שהאמונה תהיה חיה אצלנו. זו עבודה מאוד קשה. זה נכון שזה קשה. אבל שימו לב רבותיי, בשכל זה מינימום. זה דרישה מינימלית. נכון שזו עבודה קשה לצערנו. נכון שההישגים בזה הם נמוכים. הלוואי שאדם כל יום יהיה לו איזה מגע יד באיזה מעשה אחד שהוא עושה. להרגיש את זה. פעם אחת, באיזה מעשה אחד, באיזה ברכה אחת, באיזה מצווה אחת שהוא עושה. שאדם ירגיש שבאמת הוא חי את האמונה עם הקדוש ברוך הוא, כי זה מציאות חיה. אבל בשכל זה בעצם דרישה מינימלית. אדם הולך לעבוד. תראו לעצמכם, אדם הולך לעבודה. שוכח שהוא בעבודה. מדבר, צוחק, מפטפט, מעביר את הזמן, מתלוצץ, ולא עושה כלום. לא תשמע. מה אומרים לו? אדוני, אתה לא בבית שלך. אדוני, אתה לא בבית מלון. אתה בעבודה. מה, שכחת? זה מה שאומרים לאחד כזה. אנחנו צערנו, כל הזמן צריך מי שיזכיר לנו, אתה לא בבית. מה, אתה בבית מלון? איפה אתה נמצא? אתה עובד, לא? ועבדתם את השם ולוקחם. אתה עובד את השם. איפה אתה? שכחת שאתה עובד את השם? זה אומנם דרגה, אבל זה דרישה מינימלית. כי בלי זה, בלי שיהיה לאדם אחיזה בדבר הזה, אז הוא מעביר את העולם ברחפנות. הוא לא חי את המציאות האמיתית. הוא לא חי במציאות. לא חי במציאות. כמו אדם שמזלזל בבני ביתו. יש לו אישה, יש לו ילדים. אין לו שום אחריות. שום אחריות לפרנס אותם. אין לו שום אחריות להרגיש שבאמת הכל תלוי בו. זה אדם כזה, זה לא מן היישוב. מה, זה לא מן היישוב? מה, אתה לא חש אחריות בזה שיש לך אישה וילדים? מה, אתה רחפן? מה אתה? איפה אתה? יש לך משפחה. אתה צריך להרגיש שמח בשמחתם, להיות מצטער בצערם, לחוש את המציאות שאתה חי איתה. אתה חי במציאות של משפחה, אתה לא לבד. יש כאלה אנשים לצערנו, יש להם משפחה והם חיים כמו לבד, כמו לבד. לא מעניין אותו, לא אשתו, לא הילדים שלו, מעניין אותו החברים שלו, מסתובב עם החברים שלו, מסתובב, שותה, והולך, ומטייל, ומה שבא לו עושה, אשתו והילדים, בכלל, מניח אותם בצד. זה אחד שלא חי את המציאות של המשפחה שלו. חס ושלום שלא נהיה כאלה שלא חיים את המציאות שלנו עם הבורא העולם. הרי זה מציאות. זה חיי מציאות. צריך לזכור, יש חיים של מציאות ויש חיים שהאדם לא חי במציאות. אלא האדם בורח מהמציאות. בורח מתחייבויות, בורח אפילו שמפה ושם הוא עושה דברים, אבל זה מתוך לצאת ידי חובה, זה מתוך ש... אבל הוא לא חי את המציאות. לחיות את מציאות השם זה דבר מינימלי. יש בורא לעולם, חפץ חיים. תראו כמה זה דבר פשוט מה שאני אומר. הוא קשה, אבל הוא מינימלי. החפץ חיים היה כל יום, כל יום קורה, מבראשית עד ויכולו. מה אתה קורא? שהשם ברא את העולם? מה ברא השם ביום הראשון? מה ברא השם ביום השני? ביום השלישי? זה כל ילד בגן. מה ברא השם ביום הראשון? מה זה? זה ילדים שלומדים אותם בגן, לומדים אותם בבית ספר. מה? כל יום אתה קורא מבראשית עד ויכולו. אבל החפץ חיים כאן הבין דבר גדול מאוד, וזה הוא בא ללמד אותנו גם. לחיות במציאות. זה לא קל. יצר הרע משכיח את הבן אדם מלחיות במציאות.
אדם יכול לחיות 60-70 שנה, והוא לא חי במציאות. הוא לא חי במציאות האמיתית של מציאות השם. אדם קם בבוקר. כתוב במדרש, אדם שקם בבוקר ולא מודה לקדוש ברוך הוא על השמש, הוא רשע, אומר המדרש. ככה לשון המדרש. רשע, אתה קם בבוקר, רואה שמש זורחת עליך. ברוך השם, אז אנחנו זוכים, אנחנו מודים. כל יום רואים ברוך השם, יוצר אור, ברוך חושך, עושה שלום, ברוך אתה השם, יוצר אמות. אבל אתה שם לב מה אתה אומר? אתה חי את המציאות שהקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו כל יום מזריח עליך את החמה, ברכות השחר, זוקף כפופים, אסורים, העברים. המציאות היא שאתה חי מהשם. המציאות שלנו צריכה להיות נקדישך ונעריצך. שנחיה את הקדוש ברוך הוא בנקדישך ונעריצך. קדש אותו, להעריץ אותו. להיות מהמעריצים. אדם שמעריץ מישהו, הוא לא נח ולא שקט. חוץ ממה שהוא כל הזמן יושב וחושב על מישהו, אוהב אותו ומעריץ אותו, הוא גם מזמן אחרים על מנת לקרב אליו. תראו מה שכתוב, מה שכותב הרמב״ם במורה נבוכים. מה היו אבות הקדושים? איפה הראש שלהם היה מונח? ויראה לי, אומר הרמב״ם במורה נבוכים. ויראה לי, כי אשר היה ויות, אלו ארבעה. מי זה ארבעה? מדבר שם על שלושת האבות ועל משה רבנו. מעניין, הרמב״ם ככה ברוח קודשו בא לספר לנו, היו שבעה רועים והיו עוד הרבה צדיקים. אבל לא, הרמב״ם אומר, אלה דווקא, אלה דווקא. מה המיוחד באבות הקדושים ובמשה רבנו? הוא אומר, חייב להיות שאלו היו עומדים על תכלית השלמות אצל השם. והשגחתו עליהם מתמדת. המשך דברה במובן שהכוונה שהאמינו בהשגחה המתמדת של הקדוש ברוך הוא. ואפילו בעת עוסקם להרבות ממון. ואפילו כשהיו מתעסקים להרבות ממון. וכמו בעת המרעה ועבודת האדמה. והנהגת הבית. היה מפני שתכלית כוונתם הייתה בכל המעשים ההם להתקרב אל השם יתברך קרבה גדולה. כל תכלית כוונתם הייתה בכל מה שעשו. בצום, בבקר, בכסף, בזהב. אברהם כבד, ויפרוץ האיש מאוד. כל מה שעשו, זה הייתה מטרה אחת. תכלית כוונתם להתקרב אל השם יתברך קרבה גדולה. גם במעשים הגשמיים שלהם. כי תכלית כל כוונתם, כל ימי חייהם, להמציא אומה שתדע את השם ותעבדהו. אומר הרמב״ם במורה נבוכים, תכלית כוונת האבות הייתה להמציא אומה שתדע את השם ותעבדהו. הם כל כך היו מעריצים את השם, וכל כך היו דבקים בקדוש ברוך הוא, עד שאמרו חייבים להקים אומה שלמה שהיא תדע להכיר את השם ולעבוד אותו. וכוונת כל השתדלותם הייתה לפרסם ייחוד השם בעולם ולהישיר בני אדם לאהוב אותו. אברהם אבינו כמה השקיע. אברהם אבינו פתח אשל. מה לא עשה? אברהם מגייר את האנשים, שרה את האנשים, פותח אשל, מבזבז מכספו, נותן מהונו בשביל להשיב אנשים לדרך השם. ותראו מה כתוב בספר חסידים, דבר מעניין. אומר בספר חסידים, למה אוהב הקדוש ברוך הוא, אמרנו את זה בשבוע שעבר, אבל יש פה איזה תוספת. אומר יוסף החסידים, למה אוהב הקדוש ברוך הוא את האבות? למה זכו האבות שהקדוש ברוך הוא יאהב אותם? מפני שכל היום וכל הלילה לא היה ליבם פונה מלהרר אחר חפצי שמיים. כל היום וכל הלילה לא היה ליבם פונה, לא היו מפסיקים רגע אחד. ותראו מה שהוא כותב, כי היו כל הקד שעות. 24 שעות, שביממה בלתי פנויים מחפצי השם. מביא אחידה בספרו ברית עולם, אומר, אתה רואה אני שרבנו בעל ספר חסידים כתב בעצמו שכל הקד שעות אפילו בחלום היו בחפצי שמיים. מה זה שכתוב בקונטרס שמצאתי בקלף ישן שהיו אבות הקדושים לומדים רק 15 שעות ביממה? בלימוד תורה היו לומדים 15 שעות ביממה. ויתר התשע שעות, אומר אחידה, שביממה היו מכוונים ליבם למקום, לחשוב ביראתו ורוממותו ואהבתו ודיבוקו, בין בחלום, בין בעקיף. בספר יסוד ושורש העבידה,
רבי אלכסנדר זיסקין, זכר לברכה, מביא בצוואה שלו, שלא יספידו אותו. לא יגידו עליו שבחים. רק שני שבחים שיגידו עליו. איזה שניים? אחד, שהייתה לו אמונה כמו משה רבנו עליו השלום. ורק את זה יגידו. הוא אומר, בנבואה לא קם נביא כמשה, אבל אמונה במציאות השם הייתה לו לא פחות ממשה רבנו. טוב, הוא היה עובד השם גדול. דבר שני, מה הוא אמר שיגידו עליו? שמעולם הוא לא ישב בטל. וגם כשהיה בטל מתורה, בטל מתפילה, ושוכב על מיטתו, היה חושב באהבת השם, במציאות השם, באהבת השם, ביראת השם, איך הוא מת על קידוש השם, וכן על זה הדרך. זאת אומרת, שעיקר דרגת הצדיקים נמדדת לפי הלדופקה בו. כי תכלית כל המצוות זה לדופקה בו. הבאנו באחד המקומות, איזה 10 מקורות, שתכלית כל המצוות זה לדופקה בו. לימוד התורה, כל המצוות. זה בשביל כמה שיותר להיות דבוק בקדוש ברוך הוא. דבוק בקדוש ברוך הוא, הכוונה שאדם יחיה את המציאות. שאדם יאמין, ישריש בעצמו על ידי תפילה והודעה לשם, כמה שיותר להודות לשם, כמה שיותר להתפלל על כל דבר. שמציאות השם ברך תהיה חיה אצלו. שלא תהיה אצלו איזה מין משהו תיאורטי, משהו אמוני, משהו חיים. לחיות, היו צדיקים, איך שהיו פותחים את העיניים, בורא עולם. עוד אני לפניך, לא סתם אומרים את זה. חיים את זה. איך שפותחים את העיניים, זה המציאות שאני חי איתה. אדם איך שפותח את העיניים, אדם נורמלי, ישר, מה המציאות שהוא מרגיש? אני בתוך הבית שלי, האישה פה, הילדים פה, אז יש לי לעשות את זה היום, יש לי עבודה, יש לי... מציאות, הוא חי מציאות של חיים, חי במציאות, פשוט חי במציאות. איפה הקדוש ברוך הוא בתמונה? הקדוש ברוך הוא, אני אהיה בבית הכנסת, בסידור. כשאני מגיע לסידור בבית הכנסת, הלוואי שאני אחשוב עליו. אבל בעצם זה לא נכון. בעצם המציאות של מציאות השם היא צריכה להיות דבר חי אצל האדם. לא פחות מה שאתה חי את האישה ואת הילדים שלך ואת המציאות של החיים שלך, של העבודה שלך ושל מה שאתה עושה בחיים. זה עניין של להבין שזה עניין של מציאות של חיים. ברוך אתה, אדוני, אלוהים מלך העולם שלך. כל נהיה בדבר. זה היה אבות הקדושים. הזכרנו פעם, בספר תפארת אבות, מביא מעשה באדם אחד ששלח את בנו למלמד ואמר לו למלמד, תשמע, זה הבן שלי, תלמד אותו תורה. הוא אומר לו, תראה, אתה אל תשגע אותו, אל תעשה לי אותו קיצוני מדי ואל תעמיס עליו, אל תעשה לי אותו רבי עקיבא איגר ואל תעשה לי אותו חזון איש ואל תעשה לי אותו בן איש חי. אם תעשה לי אותו כמו אברהם אבינו, זה מספיק, זה מצוין. כך ביבי תפארת אבות. הוא אומר, למה? איך הוא הבין את אברהם אבינו? הוא הבין את אברהם אבינו, כמו שמספרים שם בבתי ספר החילוניים, אברהם כבד במקנה, בכסף. אדם טוב, יש ביזנס, ידע לעשות כסף. זה אדם שידע לעשות כסף. יצחק ידע לעשות כסף. יעקב ידע לעשות כסף. אלה אנשים שידעו לעשות כסף. ילדים כמו אבות הקדושים, זה טוב. אבל כמו רבי עקיבא איגר, כמו חזון איש, מה אני צריך אנשים כאלה? כל היום סגורים בבית, לא עובדים, לא רק לומדים, וזה, אני לא צריך ילדים כאלה. מה זה הרע? זה טיפש בור בארץ. אז למה לא אומרים אלוקי חזון איש כל יום בתפילה, ואלוקי רבי עקיבא איגר? למה אתה אומר אלוקי אברהם אלוקי יצחק? יש להם הרבה כסף? תראו, אומר הרמב״ם במורה נבוכים, תראה מה זה הרמב״ם עליו השלום. איך הוא ידע להגדיר לנו מה זה אבות הקדושים, ספר חסידים. לא הסיחו דעתם מהקדוש ברוך הוא, אפילו לא לרגע אחד. וגם באימהות הקדושים, ואדרבה, וזה המעלה. המעלה כשאתה מלא כסף, ואתה עוסק בדברים הגשמיים לשם שמיים, זה המעלה של האבות הקדושים. הזכרנו, מה התורה צריכה לספר לנו שאברהם היה לו הרבה כסף? מה צריך לספר שיצחק היה לו הרבה כסף? יעקב היה לו הרבה כסף. מה, התורה שלנו זה תורת חיים. מה התורה צריכה לספר שהאימהות הקדושות היו היפות שבנשים שבעולם? שרה יפה תואר, רבקה יפה תואר, רחל יפה תואר. מה זה, התורה שלנו, התורה זה היסטוריה? התורה שלנו זה תורה
זה אתה קורא בספרי היסטוריה, שפלוני הייתה לו אישה כזה, זה... מה זה מעניין יהודי שבא להתקדש מהתורה, שבא למצוא את עצמו קודם מכל מילה בתורה, זה הרי קודש קודשים. מה התורה צריכה לספר לנו את זה? אתה, גם היום, אתה בא מספיד בן אדם צדיק. מספידים בן אדם צדיק, שגם נגיד היה עשיר, כן? מספידים אחד כמו הבן איש חי, כמו אני יודע מה, כמו... אתה בא מספיד אותו, איזה צדיק. מזכירים בהספד, והוא היה בעל ממון, היה איש חכם, עשה כסף, עשה ים של כסף. נו, זה אנחנו מזכירים בהספדים של צדיקים. מישהו מזכיר את זה? אישה צדיקה שנפטרה מן העולם, בהספדים אומרים עליה שהייתה אישה נאה מאוד. מי מזכיר? מזכירים מעשים טובים, מזכירים חסד, מזכירים צדקה. תורה שלנו זה תורת חיים, מה יש לך לספר? מה זה, זה, זה סיפור היסטוריה זה? אבל זהו העניין. האבות הקדושים היו אבות הקדושים, ולא הסיחו דעתם מהקדוש ברוך הוא אפילו רגע אחד, וכמו שכותב הרמב״ם, ואפילו בעת עוסקם להרבות ממון, וכמו בעת המרעה ועבודת האדמה והנהגת הבית, לא הסיחו דעתם מהקדוש ברוך הוא אפילו לא. האימהות הקדושות היו נביאות. מה זה נביא? כותב הרמב״ם, בשביל לזכות לנבואה צריך האדם להיות מופשט מכל החומר של העולם הזה. שום תאווה ושום מידה מהעולם, כולו למעלה במושכלות. אישה שהיא נאה, זה הרבה יותר מעלה להגיד שהיא נביאה מאשר שהיא לא, אישה שהיא לא נאה. אישה שהיא לא נאה, לא בסדר, אז היא בסדר, זכתה לרוח הקודש. אבל אישה שהיא נאה ובזה ליופי, בזה שקר החן והבל היופי, בזה לכל הדברים ההבלים שבעולם, וכל כולה במושכלות, כל כולה חושבת בדבקות בקדוש ברוך הוא. התורה מספרת שאנשים היו יפות בשביל להגיד את מעלת האימהות, שאף על פי שהיו נאות שבעולם ויכלו לעשות קריירה מהיופי שלהם, אבל דבקו בקדוש ברוך הוא, דבקו בשם ברך, זה אדרבה, זה גופה מעלת האימהות. איך אמר רבי חייא רבי יוחנן על דור קודמיו? אין לנו מושג, צריכים לזכור שכל הקודמים בדורות, יכול להיות שבעלי תורה, כמו שהגמרא אומרת, אלו היו שונים רק בסדר נשים נזיקים, ואנחנו שונים בשישה סדרים, שונים בזה, שונים. אבל הקדושה והמעלה של האבות, הדורות הקדושים, בקדושה, בצדקות, בחסידות, זה אנחנו רואים. איך אומר רבי אליעזר הגדול? הוא אומר, רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הורקנוס, ענק שבענקים, כשהיה דורש לו ידעו יום או לילה, אילו כל הימים דיו, הוא אומר, וכל החורשות קנים, וכל בני האדם לבלרים, סופרים, וכל הרקיע גביל, לא יספיקו לכתוב רוב תורתי שלמדתי מרבותיי. כמה שאני יודע תורה, תביא את כל הסופרים שבעולם, ותביא את כל הים יהיה דיו, וכל ה... וכל זה, ביחס למה שקיבלתי מרבותיי, כמכחול הטובל בים. אתה לוקח מכחול, מכניס אותו בים, כמה הוא כבר יחסיר מהים? כך אומר רבי אליעזר הגדול. מה היו הקדמונים? יש לנו מושג. מה היו הקדמונים? מה אומר רבי יוחנן על דור קודמו, רבו שעיה? רבי יוחנן אומר על דור שקדמנו על רבו שעיה, עם ראשונים כמלאכים, אנו כבני אדם. הם כבני אדם, אנו כחמורים. למה חמורים? למה אתה יורד לחמור? תגיד, עם ראשונים צדיקים גדולים, אז אנו קטנים. אם הם צדיקים קטנים, אז אנחנו גם לא צדיקים. למה נגיד חמורים? למה נגיד עצמו חמורים? רבי יוחנן הבין את הפער, כמה הפער עצום בין קדמונים לבין אחרונים. מה היה המציאות שלהם? כמה היו דבקים בקדוש ברוך הוא? כמה היה העוצמה של הדבקות שלהם בקדוש ברוך הוא? הוא ראה פער כל כך גדול, עד שזה ממש כמו איזה קוף בפני אדם. וזה מה שהתורה הקדושה מלמדת אותם. להבין שכשאנחנו קוראים על האבות הקדושים, זה מאוד חשוב שהם חרשו את הקרקע לפנינו. נתנו לנו את ההישגים האלה, של כמה שזה נראה לנו קשה, כן? אבל זה ירושה לנו מאבותינו. אנחנו לא, גוי לא יבין אותך, גוי כל כולו חומר. אולי יש לו איזה אמונה רחוקה, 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 שיש בורא, יש מנהיג, יש השם, יש... אבל אצל עם ישראל צריך שזה יהיה מה השם אלוקיך שואל מעמך, כי אם ליראה את השם אלוקיך.
וכמובן זה צריך להגיע לידי מעשה, לכן מה העצה יעוצה? שהאדם לפחות דבר אחד ביום ייקח לעצמו. אחד יבחר לו תיקח לך ציצית, אחד ייקח לו תפילין, אחד ייקח לו ברכות השחר, אשר יצר, משהו. תרגיש, אני חי את מציאות השם. אנחנו לא יכולים כל 24 שעות לחשוב על מציאות השם. אנחנו לא יכולים לחשוב בכל הפעולות שלנו. אנחנו לא בדרגה האלה, הלוואי שנגיע לאט לאט. אבל לפחות האדם דבר אחד, ישתדל לקחת כל יום דבר אחד, ויכוון, אני בא לעשות בזה נחת רוח לקדוש ברוך הוא. אני חי את המציאות שאני עבד השם, באתי בשביל לעבוד את השם, באתי בשביל לשמח את הקדוש ברוך הוא, ועכשיו אני הולך לעשות מעשה שישמח את השם. כמו שאני אוהב לעשות דבר טוב שישמח את הבן שלי, שישמח את בני ביתי, אני עושה את זה בשמחה. אדם הולך כל הדרך, וואי, איך עכשיו ישמחו בני הבית, איזה שמחה תהיה להם. אני עכשיו הולך לעשות פעולה אחת, שאדם ישתדל פעולה ביום, שאדם ייחד אותה, שאני הולך לשמח את הקדוש ברוך הוא. ואין לך מושג, אין לנו מושג למה אדם יזכה בזה. אין לנו מושג. לאן זה יקפיץ את הבן אדם? לאן זה יביא את הבן אדם? לאיזה דרגות גבוהות? האדם מזה ילך ויעלה מעלה מעלה. מכיוון שאם האדם עושה פעולה כזו, היא חשובה מאוד מאוד. כי כאן האדם יוצא מתוך מה שאומר הפסוק, ותאיר אתם אותי מצוות אנשים מלומדה. ועל זה כתוב עונש חמור. שהקדוש ברוך הוא יפלי פלא בעונשו. אנחנו דברים קשים מאוד כתוב. למה? מקיימים מצוות, עושים מצוות. אבל מה כואב לקדוש ברוך הוא? בפיו ובשפתיו כיבדני וליבו רחק ממני. מי ביקש זאת מידכם? הקדוש ברוך הוא אומר, אתה כבר בא. אתה כבר עושה. אתה לא חי במציאות. אתה רחפן. אתה בכלל לא חי במציאות. איפה אתה? אתה לא איתי. איך אומרים היום? אתה לא איתי. אתה איתי, אתה יושב מולי, אתה מסתכל עליי, אתה לא איתי. אתה לא איתי. הראש שלך לא איתי. זה דבר שאסור שיהיה. הראש שלנו צריך להיות עם הקדוש ברוך הוא. המחשבה שלנו צריכה להיות שמח את השם. לכן ניקח עלינו לפחות דבר אחד, ברכה אחת. ברכה אחת. שאדם יבחר לו איזה ברכה. שאדם אומר, די, עם הברכה הזו, זהו, אני חי את המציאות שהקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ, כאילו דובו בעל הבית על העולם, ואני נולדתי להיות עבד השם, יש לי תכלית בעולם, אני לא באתי סתם, יש לי באתי לתפקיד, אני עובד פה, יש לי מעביד, אני עובד, אני חי את המציאות, זו מציאות, אני חי אותה, אני לא מרחף עכשיו, אני... נכון, דקה אחת יום, מה? יש לך כמעט כל היום לחיות ברחפנות, מה אכפת לך? יום אחד, רגע, אחת תחיה במציאות, מה קרה? ולכן, זה דבר חשוב מאוד, וזה יביא את האדם להלאה והלאה והלאה. לתת תודה לקדוש ברוך הוא. באמת, היום נפוצה מאוד מאוד העניין הזה של תודה לשם. זה חשוב מאוד. אבל גם זה יכול להיות ברחפנות. תודה, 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 זה דבר גדול, יש בזה סגולות, יש בזה עניינים. אדם חושב על סגולות, עזוב אותך מסגולות, עזוב מעניינים, עזוב אם אני אגיד תודה, אמרתי, נושעתי, אמרתי ונושעתי, אמרתי ועשיתי ונושעתי. עזוב את הנושעתי. דקה אחת ביום תפסיק מהנושעתי. אין נושעתי, לא נושעתי. אני עושה מעשה אחד בשביל שאני חי את המציאות, שאני צריך להודות לשם, זה מציאות. מה עכשיו? רק להסתכל על עצמי, על האינטרסים שלי, שאם אני אגיד את זה אז אני אנצל, ואם אני אגיד ככה זה... בסדר, שזה סגולה גדולה, זה סגולה יפה, זה סגולה נפלאה. אבל לחשוב כל הזמן על עצמך, תן דקה אחת, תפסיק לחשוב על עצמך. דקה אחת, אתה תתחיל לחשוב רק על הקדוש ברוך הוא, תתחיל לחשוב. לפי זה הסברנו, מה זה שלושה, להבין מה זה האבות הקדושים. חז"ל אומרים שלושה שלישים של איסורים ירדו לעולם. הכוונה, הקדוש ברוך הוא הוריד לעולם במידה והצטרך. הקדוש ברוך הוא נתן בחירה באדם. בלשון מושאל אומרים חז"ל, במידה והצטרך, אז שליש נטלו אבות העולם. שליש לכל הדורות כולם. שליש לדורו של משיח. וכאן השאלה, איך בכלל זה מסתדר? איזה חלוקה זו בכלל? האבות הקדושים כמה היו? 200 שנה, כשאתה מכניס את החיים של זה בתוך החיים של זה, אברהם בתוך יצחק, יצחק בתוך יעקב, 200 שנה. כל הדורות, אלפי שנים, גלות מצרים, חורבן בית ראשון, בית שני, הרוגי ביתר.
ונבוזר אדן שר הטבחים השש אחד, באמת כל כך הרבה קהילות שעלו על קידוש השם ונשרפו ומתו ואלפי שנים בכמויות אדירות של הרוגים. זה שליש רק. האבות הקדושים זה שליש, כל זה שליש. דורו של משיח כמה זה? 70 שנה, 50 שנה? דורו של... זה גם שליש. זה מין חלוקה זו. אין פה שום יחס בכלל. איזה חלוקה זו בכלל? אבל ענייננו, כשמדברים על האבות הקדושים, אנחנו נבין היטב היטב כמה היחס הוא צודק וכמה היחס הוא נכון. לא מסתכלים על כמות האיסור. מסתכלים על העמל, על היגיעה, כמה היה צריך להתאמץ ולמסור נפש בשביל הקדוש ברוך. האבות הקדושים, כמו שקראנו במה שמביא חיים וולוז'ין, הם לא ראו קבלת התורה. הם לא ראו יציאת מצרים, לא ראו 40 שנה במדבר, לא ראו בית ראשון, לא ראו בית שני, לא ראו נביאים, לא ראו... הם התחילו את זה. הם התחילו את זה בעשר אצבעות. בזמן שכל בני דורם כולם כופרים עובדי עבודה זרה. אוי אוי אוי. אין לנו מושג מה זה השפעה של החברה. אין לנו מושג מה זה השפעה. כולם עובדי עבודה זרה. אנחנו לא מבינים מה זה אברהם. אבינו... הקדוש ברוך הוא קורא אותו אברהם העברי. מה זה העברי? כל העולם בעבר אחד ובעבר אחר. מה זה ההשפעה של חברה? זה היצר הכי קשה. באברהם אבינו כל העולם נגדו. אברהם אבינו מעבר אחד. עובד אשר, יצחק מעבר אחד, יעקב מעבר אחד. וגם לא רק השם מעבר אחד. הם רואים סתירות ורואים ניסיונות ורואים קשיים ורואים סתירות בדברי הקדוש ברוך הוא מיני עובד. מה, איפה אני? זה נכון, זה לא נכון, זה דמיון מה שראיתי, זה אמת מה שראיתי, סתירות מיני ובה. אבל הם חרשו ועבדו ולא יררו אחרי השם. עבדו מה ששלושת אלפים שנה לא צריך ככה להתאמץ. מה ששלושת אלפים שנה במשקל של כל עם ישראל, במשך כל הדורות, שהיו צריכים להתאמץ לא לערר אחרי השם, בשמדות, בהריגות, בגזרות הכי קשים שיכולים להיות. תיקח את המשקל של האמונה של כל ישראל במשך אלפי שנים, זה יגיע לאותו משקל של האבות הקדושים, במה שהם עשו במאתיים שנה, כי בעידן הסתר פנים כל כך גדול, שהיו צריכים לחרוש את האמונה לכולם, בפרט שהעבודה שלהם הייתה זה לא רק בשביל עצמם, זה לחרוש לכולם את האמונה. איי, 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 אבל הדבר הכי קשה זה הדבר השלישי, שליש האחרון, שליש האחרון. נכון שאלפי שנים היה קל יותר, כי היינו בתקופה של בית ראשון, בית שני, נביאים, תנאים, ממוראים, ראשונים, אחרונים, בעלי רוח הקודש, עד הבן איש חי שהיה לפני 100 שנה, ועד כל קדושי העליון הבעל שם טוב, וכל אלה שהיו עד לפני 250 שנה. אבל בא דורו של משיח, נשכח כל הסבר. אין דורש, אין מבקש, אין מי לשאול, אין רוח הקודש. הקדוש ברוך הוא, יש אנשים צדיקים בעולם, אבל הם לא ראויים, אין דורם ראוי שתשרה רוח הקודש עליהם. וחוזר המצב של חושך יחס ארץ וערפי לאומים, חוזר חשכות, חוזר מצב של ואנוכי, אסתר, אסתיר פנים, ונמצאים מצב של הסתרה וחושך. ורואים את זה בחוש, מי לא רואה היום איך כמה צריך לעבוד על האמונה, כמה צריך לחרוש אותה מחדש. ידוע אומרים בשם הגאון מווילנה, שבסוף הימים יהיה מצב היום ונורא. זמן אליהו הנביא, כאשר הוא רצה להוכיח שהשם הוא האלוקים, שמו מזבח ואמרו, למי שתרד אש מן השמיים ותאכל את הקורבנות, סימן שהוא האלוקים האמיתי. באו נביא הבעל, הקריבו פרים, צועקים כל היום, כל הלילה, לא יורדת אש מן השמיים. בא אליהו הנביא, הקריב את הפרים שלו, וירדה אש מן השמיים. כולם צעקו, השם הוא האלוקים, ואז שחטו את נביא הבעל. השם הגומבין המובה, שמה יהיה הקושי לפני ביאת משיח? שתרד אש מן השמיים למי? למי? לנביא הבעל. איפה רואים את זה היום? איך לא רואים? אתה רואה... ממשלה, כוח, בני התורה, בני הישיבות, צריכים לחפש את הגרגירים שלהם בכל מיני מלחמות, בכל מיני לבקש פה קצת כסף, ופה קצת כסף, ופה קצת כסף, ופה לבנות משהו, ופה משהו. אבל איפה נמצא כל הארמונות? איפה נמצא כל הקריירות? אצל מי נמצא?
זה נביא הבא, זה ממשלה, אם זה שרים, אם זה כל המציאות של כל ה... לכן, אני חושב שהאמונה היום בימינו היא קלה, שאדם יכול למרוח את האמונה שלו, ואמונה שטחית לא תספיק לניסיונות שלנו היום. אמונה שאדם לא יחיה אותה באופן מעמיק, וזה מה שאמר חבקוק, וצדיק באמונתו יחיה. חבקוק בא נתן לנו הבטחה שכל התורה כולה תעמוד על רגל אחת. מה זה? זה אמונה שטחית? זה יכול להיות אמונה שטחית? שמדבר אחד אתה תבוא לכל התורה כולה. הוא נתן עצה אחת, אבל העצה הזו צריכה להיות עצה כמו שהוא כתב אותה. וצדיק באמונתו יחיה. שהמציאות של האמונה תהיה החיים שלנו. לחיות את מציאות השם, לחיות את הקדוש ברוך הוא במציאות חיה. להרגיש, יש אבא, יש בורא, יש מעביד, אני עובד, יש לי תכלית, אני יודע למה באתי, הקדוש ברוך הוא נותן לי חיים, כולי ממנו, כל מה שיש לי זה ממנו. לפחות שאדם יחשוב על זה כמה דקות ככה ברצינות במשך היום, יגיד איזה ברכה באמת מתוך... וזה הדבר שבאמת יוכל להשיב לאדם את, את חיי המציאות שלו, להביא אותו הלאה והלאה, ללכת בדרכי אבותינו, בדרכי האבות הקדושים, אברהם, יצחק, יעקב. רבותיי, ברוך השם, לפני איזה שנה בערך, שבעה, שמונה חודשים, הוצאנו שני ספרים, ביטחון למעשה, ויישוב הדעת שעזה למהדורה הראשונה. ברוך השם, השבוע יצאה המהדורה השנייה, שני הספרים מאוד מאוד חשובים. מה זה חשובים? זה פשוט הדרכה, איך אדם, ביטחון, ביטחון בקדוש ברוך הוא. זה ממש מכניס את האדם צעד צעד, איך אדם יקנה את המידה הזו של הביטחון. ביטחון זה מאוד מורכב. זה נושא מאוד מאוד מורכב, כמה להשתדל וכמה, ואיך אם להתפלל, אז למה ביטחון, ביטחון למה תפילה, וכולי, מי יכול לפתוח בשם, רק צדיק או כל בן אדם, ומה זה ביטחון, שיהיה טוב או שמה ש... המון המון של ביטחון, פה זה הדרכה, ממש צעד צעד, איך אדם ייכנס לסוגיה הזו, כי חבל לפספס את המתנה הגדולה הזו שהשם נתן לנו, של הבוטח בשם, חסד לסובבנו. ספר השני, יישוב הדעת, ספר שבו האדם לוקח פסיכולוגיה של תורה, פסיכולוגיה יהודית. מי כמו התורה שלנו יכולה להרגיע את הנפש ולתת לו באמת מרגוע אמיתי, לא לדאוג כי יש בורא לעולם, לא לפחד כי יש בורא לעולם. כל העצות האחרות זה תרגילים או ממדים או אני יודע מה. הפסיכולוגיה האמיתית זה רק כשאדם יחיה את המציאות עם השם, זה ספר יישוב הדעת, ליישב את הדעת של הבן אדם, לתת לו תמיד שמחה ביישוב הדעת. מי שרוצה, יש פה אצל הבחור יצחק, ולאנשים גם, יצחק, מי שרוצה גם מהאנשים, יצחק יסתובב, ויביא גם לאנשים שם מי שירצו. ברוכים תהיו, ונזכה כולנו, בעזרת השם, לאמונה.